אנחנו בנתניה, הרבה זמן לא הייתי כאן, הולכים למסעדה בשם סיטי גריל. יש להם, זה כולם VIP? אני הולך לבדוק את זה עכשיו. באמת יש פה VIP? אני מאוד מקווה שהושיבו אותי כאן. נו, אני עם כל הפלבאים. שלום. אהלן, ברוכים הבאים לי, מה נשמע? בסדר גמור. שלום, עליך. מכירים? מכיר היום. תשב פה, תרגיש בנוח. טוב. תכף לך תפריט. יאללה. מישהו קפקזי כתב לי באינסטגרם שאני חייב לבוא לאכול פה. איזה כיף לשמוע. חכה, זה הוא אמר, לא אני. נכון. נו. עכשיו אני צריך לתת את התוצאה. אז מה זה... מה שיש לנו פה בעצם בתפריט, אנחנו מתחילים עם 10 סוגי סלטים. התחלנו עם הסלטים האלה. אפשר בלי זה, בטח אפשר בלי. זה לבחירה, יש 10 סוגי סלטים. למרכז שולחן, זה מגיע עם לחם הבית. אז בואו נשמור עליי קצת. כיסוני תפוח אדמה ירד לי מהתפריט, מנה שפחות אהבתי אותה. כי היא טבעונית, נו מה? רשום, טבעונית. כן, מנה באמת מדהימה, זה בעצם כמו רביולי, כיסוני בצק, ממולאים בבשר בקר. יש את הכותב, זה מאפה, חצי הריח, ממולא בבשר בקר, מנעת בצל תחום. טוב, תשמע, בואו נעשה פה, תביא את הסלטים, ובואו נעשה טעימה כזה של, אין ברירה, את הדושפרה, נכון ככה אומרים? דושפרה. לא צריך עוד משהו. יש את הגריל פחמים. אנחנו יודעים, כל הבשרים שלנו, זה בעצם אנחנו עושים אותם על שיפודים. מה לקחת? מלצות מטורפות, סלמון, דניס. תבחר אחד. קבב, מה? או הצלעות, או סלמון, הייתי אומר לך. סלמון דווקא, אתה חושב שאני קבב? סלמון רך, עסיסי. מה, על שיפוד? להקק את האצבעות, כן. מה אתה אומר? נראה לי עולה. יין לבן, בסוף, או שניקח... למרות שזה סלמון, אנחנו ניקח מים מינרלים מוגזים. סודה, קינלי. מה, אין לכם מים מינרלים מוגזים? מה קורה בעיר הזאת? עיר הקודש. עיר הקודש של מה? של קינלי. אני אקח אולי איזה כוס יין אדום. ירדן, 100 שקל לכוס? לא יכול להיות, זה טעות. מחיר ל... 130 שקל לכוס? ליתיר? כוס או בקבוק? רשום לי, אני לא מאמין. בדיוק רציתי לשאול אותך. לא יכול להיות שזה המחיר. אתה תמיד רוצה לשאול. זה לא המחיר לכוס, לא יכול להיות. 220 שקל לכוס? מחיר לכוס, יין יתיר, כן. אני מכיר את היין הזה. הבקבוק לא עולה 220 שקל. הבקבוק עולה אפילו יותר. באמת? כן. זה המחירים? יער יתיר, כן. הר המסע הוא יותר יותר זול. מי לוקח 100 שקל, 220 שקל לכוס? מי שאוהב להתפונן את הכוס יין. לא תמיד הולך... נו, ברור שלא. אם אתה רוצה יין, הייתי ממליץ לך על הירדן, קברני סוביניון, 2018. בטח עולה 200 שקל. כמה עולה? 200? אם אני לא טועה, בקבוק 300 וכוס 100, כמה? אין לשלם כוס יין 100 שקל, אני מצטער, לא. עשיתם מחירים טובים באלכוהול, הבנתי. כאילו, אתם לא רוצים שישתו יין. אנחנו קפקזים, אנחנו שותים אלכוהול, לא שותים יין. הבנתי, עכשיו את הכל. אז פשוט תכניסו התפריט יין. טוב, לא צריך ממש פרשנות על מה שקרה פה עכשיו, אבל אתם מבינים שמשהו פה קצת מוזר? 220 שקל לכוס יין אדום ישראלי? לא שמעתי דבר כזה. הייתי במסעדות הכי יקרות בתל אביב. אלה סלטי הבית שלנו, סלט וניגרט, פה יש לנו חציל על הגריל. נדיבים אתם, אז זה הגודל הזה, אלוהים. תודה רבה. זה יש לכם במקור? זה מהמטבח הקפקזי ממש. זה מהמטבח הקפקזי? זה מהמסורת של פעם, ממש, כן. טוב לדעת. יש לנו פה את לחם הבית. נכון, נכון. מה קורה שם? אנחנו ניקח ביסים קטנים, באמת מנות שופעות וגדולות. עם הלחם זה 10? עברו 10 סלטים, יש פה 9. טוב, מרגיש טרי, סטנדרט, לא יודע מה קפקזי בזה. תראו איזה מפית יפה קיבלתי, עם צבע זהב, שיא הפשן. טוב, בוא נראה את הלחם. למרות שעוד מגיע לי פה בסקים תכף וכמויות. לא יודע, חיממו אותו יותר מדי. יפשושי לי מדי הלחם, והטוב שכך לא נאכל. כמה סניפים יש להם בעולם? בפריז, בסידני, בדובאי. והכי נורא, הם מתביישים במוצא שלהם. אני רואה פה אף עיר מהקפקז על הקיר. איך אתה רעב? אני רואה אתה לא נוגע בסלטים. אני משאיר מקום לדברים החשובים. יפה, יפה. טעמתי אותם אבל. אבל תגיד, לא אמרת 10 סלטים?
היה 10 סרטים, לא יצא לך? אני אבדוק את זה. 9. אני הוצאתי 10. אני ראיתי תוך כדי שאני אדם. אחד אכבתי. אתה יודע, אם הייתי באמת קפקזי, עכשיו הייתי נעלב. אתה יודע למה? למה? למה אין פה ירבן, למשל? ערים שלכם, מה סיבני? יש פה בקו. עיר הבירה של קפקז. אני חוזר בי. הייתי בטוח שיש לכם סניפים בכל מקום. בקרוב. כן? בקרוב, למה לא? אני רציתי ירבן, לא את בקו. מה, לארמנים לא מגיע? הם גם בקפקז. טוב, אני כבר לא אחזור על ההרצאה הרגילה שבכל המטבחים בעולם יש את אותה מנה פחות או יותר. גם פה. אבל לא קפקזי, אבל יש חוקים. תסתכלו פה, תראו את העובי של הבצק, הוא קשה ועווה מדי. הפרופורציות פה לא נכונות. כל הקיפול הפנימי פה, אתם רואים? חתיכה ענקית של בצק. מה שמשאיר יותר מדי בצק ופחות מדי בשר. ובואו נבדוק כזה עוד אחד. כן, גם פה אתם רואים. מה האנשים בקפקז? אתם יודעים, בצרפת הרי זה גיליוטין, אבל אתם צריכים להתחיל לבדוק מה קורה לטבחים בקפקז שהם מועלים באמון. סלט קולרבי עם גזר מגורד. אני לא רוצה בהם... מה זה? ואחותה במאפה חצי ירח ממולא בבשר בקר. טוב. אמרתי, אולי... מה חמוצים עכשיו? זה חמוצים קפקזים. זה בדרך כלל מנה שאני מוציא באירועים. לכל שולחן. אבל אתה רואה שעליי זה חבל, כן? נכון. לא, איך אני מצטער שאמרתי לך שחסר סלט. אתה רוצה לצ'ייסר או משהו? לא, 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 חבל להשתכר עכשיו. טוב, פה לפחות הבצק דק. לא מכיר את המנה הזאת, שוב פעם, מודה באשמה. כיסונים אני מכיר מכל העדות, זה מנה שאני ממש לא מכיר. טוב, לא יודע, רזה מדי כזה, חסר לי רוטב עליה, משהו, זה יבש. נאכל עגבנייה, מוחמצת. אולי זה יעזור. אני עוד בהלם שהוא רוצה שאני אוכל סלמון. ותסלב, זוכרים את זה, אור ביקש שאני אוכל סלמון. אתה יודע, אני כל מה חושב על זה. כן, מה אתה חושב? למה רצית שאני אוכל את הסלמון ולא את הבשר? כי הוא רך ועסיסי. והבשר לא? ואתה אמת ממש בא לי גם שתיקח את הבשר. לא, אבל אמרנו. אני המלצתי. טוב, אז תביא קבב אחד, שניים. לא מנה גדולה. לא, זה מנה, שיפוד של 300 גרם. אחד יספיק לך, אני חושב. אולי שתי שיפודים? שני שיפודים? כדי שתוכל לטעום וליהנות מהכל. לא, אחד. הסיבה שאמרתי לו מיד להביא את הקבב, כי הסתכלתי על הדג וכבר ראיתי את הבעיה שהולכת להיות פה. כבר מפה אני רואה שהדג הזה יבש בקצוות שלו. הרגו לי אותו. זה אני כבר בלי לטעום, אני יודע מה מחכה לי. תסתכלו. יובש. כמו שחשבתי. איך עד עכשיו? מה זה? זה נר שרב, זה בעצם טרקיז המונים. רוטל טיפה חמצמץ. שלכם כאילו? לא, לא הבנתי מה זה. תתבו טיפה את הסלמון, המלצה שלי, למרות שהוא הולך פה עם כל מנה אפשרית על השולחן, הרוטל הזה מעולה. זה אולי גם. גם. הרוטל הזה פשוט מעולה. חסר לך משהו? לא. לבריאות. חסר לי גם הדברים בחיים, אבל לא פה אני אקבל אותם. אני מת להכיר את הארכיטקט. אני לא יודע מה קרה, אבל הטבח השף החליט לפנק להוסיף לך גם קבב תפוח אדמה. מה זה קבב תפוח אדמה? זה בעצם פירה של תפוח אדמה עם שומן כבש. מה? ועושים אותו על הגריל. לא אכלתי כזה, לכן אני מקבל את הזה, אבל אני באמת מבקש להכניס לי את זה לחשבון. וואו, תפוח אדמה? שיפור. מוזר. לא מצליח להבין את המנה הזאת. גם לא טעימה לי. קצת מרירה. היה עדיף שלא היה בא, אבל רגע, בוא ניתן צ'אנס לדבר הכי חשוב, באוכל. הרומנים דרך אגב מגישים לך את הקבב שלהם ממש נע, פה אנחנו רואים שלא, אבל אנחנו לא ברומניה. הקבב טעים לי. גם השילוב של התבלינים, גם של הבשר, אולי מגיע הסלמון, והיה מגיע רק הקבב הזה ולא היה... הדבר ההזוי הזה פה, ועוד כמה דברים, הדבר היה מציל את המצב. איך היה עד עכשיו? מעולה? אתה תראה בביקורת. מעולה. מעולה. בעמוד האחרון בעצם יש לנו פה תפריט קינוחים. מצולם גם, איזה יופי. כן. מה זה שקר? איך אומרים? שקר בורה. זה שלכם? שקר בורה זה שלנו, גם הפחלבה. מה עדיף משניהם? כי אני כמה אפשר, נו. מה בכלל אתה מצא? אני אעשה סט כזה, כמו פה בתמונה. אוי ואבוי. ותה כמובן, נכון? אתם אוהבים את התה האזריה, זה לא? אתם עושים כזה, יש טקס, לא? אתה מבין. יאללה, תה. אוי ואבוי לי, מה עשית? מה עשית לי? מה זה כל הסוכריות האלה?
זה בעצם הקינוחים, פחלבה שקרבורה וזה המותקי, הסיגרים. סוכריות, משהו מתוק, זה בעצם תערובת שנקראת לבלבי. את הלבלב אכלתם לי פה היום, לבלבי, וזה את... נראה לי זה הכי גבוה שהגעתי עד היום. אני אמור לאכול את זה ככה? עם הידיים, תרגיש חופשי. שחיתות. מרגישים את הסוכר ממש. מאגוזים, לא יודע, משהו שם. אולי בסוף אני אקנה כך סוכריה שלי, משהו מתוק בבא. סיימנו. תודה רבה. הם הורידו לי את כל הקינוחים, אנחנו נריב איתם תכף. הם הורידו את הקינוחים, והם הורידו את הקבב תפוחי אדמה. בלי כל הקינוחים והכל, זה 282. המחיר האמיתי שאני צריך לשלם זה להוסיף עוד 70 שקלים על התה והקינוח. 52 עולה התה. וואי, וואי, 350 שקל לאדם. תאמינו לי, במקום כזה אני לא הייתי מעולם, ואני גם לא ארצה לשוב אליו. יין ישראלי בקוס שעולה 220 שקלים? זה ממש גזל לאור יום. הבצקים היו מוכנים לא טוב, עבים מדי, בלי פרופורציות. סלטים שבינם לבין האותנטיות אין כלום. ההמלצה על הסלמון היבש הייתה ממש מכת המוות, לכן מזל שהזמנתי קבב שהציל את הספינה הזאת מלטבוע לגמרי. על טקס התה והממתקים נשבע לכם, אין לי כבר מילים לתאר את מה שהיה שם. 4 במדד שלנו.